שלום וברכה, מבקשת להמליץ על רחל אליאס, מורה לאנגלית של הבן שלי. הגיע אליה בכיתה ג' אחרי שהוא ממש לא מצא את עצמו באנגלית בכיתה. הרמה שלו הייתה נמוכה יחסית לכיתה, ומעבר לזה הייתה לו חסימה מאוד גדולה לאנגלית. הוא הגיע לרחל במשך אולי חודשיים, ובמשך החודשיים האלה, מעבר לזה שהוא השלים את החומר ומעבר לחומר שנלמד, נפרץ לו המחסום, והוא ממש השתפר בצורה ניכרת ביותר, בתוך זמן מאוד מאוד קצר. רחל אישה נעימה, מקצועית מאוד, חמה, ממש הלך עליה בשמחה רבה. כיום הוא ניגש לבגרות 5 יחידות באנגלית, בממוצע הציונים של 95. לא קיבל תמיכה באנגלית ולא היה צריך מעבר לחודשיים תמיכה האלה שום תמיכה נוספת. אני ממש זוקפת את זה לרחל אליאס, ממליצה בחום.